אבא, תביא את הספר שהיה שם. מה? איך תגלבילו שתשימו את הילד הנכון? היה לי סידור. מה שאני אומר? אבא, היה שם סידור כפון? כן. תסתביא לי אותו. טוב, עכשיו אנחנו נתחיל לעשות את הפדיון. אם אתם בוחרים בזה, המנהג הוא שאנשים שמות את התכשיטים שלהם על המגש עם התינוק. מי שרוצה לשים מוזמנת. יש פה זה בני בכורי, והוא פטר רחם לאמו הישראלית. והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו, שנאמר ופדויו מבין חודש תבדה בערכך כסף 5 שקלים, בשקל הקודש 20 גרעו. ונאמר קדש לי כל בכור פטר, כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה ליהו. עכשיו אני נותן לך. תפה אל לתת בלך וחורך שופט ולחם לאמו, חבית לפדותו, בעד 5 סוערים, ומחייבת מיד הרי תא. חפץ אני לפדות את בני, והילך דמי פדיונו כדי מחויבנה מדאורייתא. לשם ייחוד קודשיו ריחו ושכינתי, הנה אנוכי בא לקיים מצוות עשה של פדיון בכור, כמו שכתוב, וכל בכור אדם בבניך תבדה, וכתיב ופדויו מבין חודש תבדה בערכך כסף 5 שקלים, בשקל הקודש 20 גרעו, ויעלה לפניך כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה וכוונותיה, ותרי"ג מצוות התלויות בה, ולתקן את שורשה במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצרינו ולעשות רצון בוראינו, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשי ידינו כוננה עלינו, מעשי ידינו כוננהו. אם מישהו יכול שם יש יין לגביה, שירה. שירה.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי אגפיך. אמן. מחרים כפריים לא לא זה תחת זה זה תחת זה, זה חלוק זה, זה מחול הזה ויקנה את זה לחיים טוב לתורה ולירת שמיים עם רצון של השמיים שנכנס לפדיון הבן כן ייכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים ולומר אמן ישמחה עלים כפריים מנשה, הולך אדוני ישמריך, יאל אדוני פניו עליך ויחונך, ישא אדוני פניו עליך ויעשה עם לך שלום. אדוני שומריך, אדוני צליך, אדוני יד ימיניך, כי הולך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, אדוני ישמריך מכל רע, ישמור את נפשך. זה שלך? ברוך אשר קידש עובר בימי אמו ולארבעים יום חילק איבריו ומאתיים וארבעים ושמונה איברים שיש בו ונפח בו משיב נשמה כדכתיב ויפח באפיו נשמת חיים וידם לנפש חיה אור ובשר ילבישו ובעצמות וגידים שוחחו כדכתיב אור בשר תלבישנו בעצמות וגידים תשוחחני וציווה לו מאכל ומשתה וזימן לו שני מלאכי השרת לשומרו בימי אמו כדכתיב חיים וחסד עשית עמדי ופקודתך שמרה רוחי אביו אומר זה בני בכורי ואמו אומרת זה בני בכורי שבפתח הקדוש ברוך הוא דלתי בטני חמישה סלעים חייבתנו התורה לתת לכהן בפדיונו כדכתיב ובדויו מבין חודש תבדה בערכך כסף חמשת שקלים בשקל הקודש עשרים גרעו וכתיב אך פדו תבדה את בכור האדם ואת בכור הבהמה הטמאה תבדה כשם שזכה בכור זה לפדיון כך יזכהו האל לתורה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים ברוך מקדש בכורי ישראל לפדיונה אמן סימנת ומזלת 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 ומזלת